בעזרת השם יתברך ובישועתו נלמד פרשת כי תישא שנת תשפ"ד בסייעתא דשמיא. אתם זוכרים בוודאי שלמדנו בשנים הקודמות על עניין של חטא העגל ועל מה שקרה ושזה ערב רב, ואני אומר לכם, יש הרבה דעות במפרשים, אבל אני מאוד מאוד, מי אני הקטן שאני אגיד, אבל מאוד מתחבר למה שאומר הזוהר הקדוש, שזה ערב רב שהסיתו אותם, וערב רב שגם פיתו את הארון ועשו יונוס ויומברוס המחשבים, הם אלה שעשו מה שנקרא תרגיל לארון הכהן כדי שעל ידו יצא כל העגל הזה. בוודאי מי אנחנו שנחשוד על עם ישראל, קדושים וטהורים, שעם ישראל ילכו ויעשו את העגל. אז מה אחרי, מה היה אחרי? אז דיברנו על זה, אור החיים הקדוש אומר שזה היה המחולות שרקדו סוף סוף, נכון שהערב רב עשו את העגל, אבל אחרי זה היה ריקודים, היה חגיגה, היה מסיבות, המסיבות האלה בסופו של דבר הביאו את אחרון, את אחרון אף בעניין הזה. ככה מבואה באור החיים הקדוש, זה היה המחולות שעשו סביב העגל. ודבר נוסף, כמו שאמרנו, אז הזוהר אומר זה היה ערב רב, עם ישראל שלא מיכו בהם, זאת אומרת יש הרבה פירושים, אבל לא על זה אני הולך לדבר היום. אני הולך לדבר מה קרה אחרי חטא העגל. אחרי חטא העגל, משה רבנו הרועה הנאמן ניגש לקדוש ברוך הוא ואומר, למה יחרה אפיך בעמך שרוצית מיצרים בכוח גדול וביד חזקה? איזה אהבה יש למשה רבנו לעם ישראל, אנחנו נלמד על זה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אין בעיה, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, אין בעיה, אתה רוצה לוחות שניות? אין בעיה, אתה תיקח, אתה תפסול. הראה לו מחצב של סן פרניון, שזה יותר יקר מיהלום, אל תחפשו את זה, לא תמצאו את זה, כן? אומר, הראה לו את זה, אמר לו, מזה תפסול, תפסול לך, אומר, מזה תעשה לוחות שניות, ואני, אומר הקדוש ברוך הוא, אכתוב על הלוחות את הדברים הראשונים אשר דיברת. וכתבתי אני על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. ומה עושים עם הלוחות הראשונות? שברי הלוחות היו מונחים בארון הקודש. כן? ודאי. שאלה נשאלת, מה המשמעות שהקדוש ברוך הוא אומר לו פסול לך? למה דווקא פסול לך? הקדוש ברוך הוא נותן לוחות ראשונות, משה רבנו שובר אותם. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא ייתן לוחות שניות. מה הבעיה? למה פה צריך שיהיה דווקא מה שנקרא פסול לך, אתה תעשה, ורק אחרי זה אומר הקדוש ברוך הוא אני אעשה? זה השיעור שלנו היום. אומר רש"י, אתה יודע למה פסול לך? אומר, בוא משל, למה הדבר דומה? אומר לו, יש מה שנקרא שברת לשלם, לשלם שברת, נכון? יופי. על אותו רעיון הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה שברת, אתה תפסול אחרות. למה? למה דווקא משה רבנו? אומר רש"י, משל למה הדבר דומה? היה מלך, הלך למדינת הים. הלך, היה צריך לצאת לאיזה, זה פתאום קיבל, הזיקו אותו, לצאת לאיזה מלחמה. עכשיו, לא פחות או יותר, היה לו ארוסה, שהוא הרס אותה, צריך להתחתן איתה. השאיר אותה עם השפחות. עם השפחות. עכשיו מה קרה? היה שם חינגה בלגנים, קלקלה, יצא עליה שם רע. מה, זאת ארוסתו של המלך? עושה חגיגות, עושה מסיבות? מה קורה פה? חוזר המלך, רואה את הדבר הזה. הלך השושבין, זה שהיה שם, אבל מה אני יכול לעשות מצב כזה? לקח את הכתובה שכבר המלך כתב לארוסה הזאת, קרא את הכתובה. אמר, אם יאמר המלך להרוג אותה, מה אני אגיד? היא עדיין לא אשתך. היא עדיין לא אשתך, ואם היא עדיין לא אשתך, אז זה. כי הקלקול היה, אתם מבינים לבד מה היה הקלקול, עניין של כביכול שיש את איש. אז מה אמר המלך? אמר, אם יאמר המלך להורגה, יאמר לו, עדיין אינה אשתך. בדק המלך, ומצא שבאמת היה קלקול מהשפחות, באמת היא לא קלקלה. נתרצה לה. אמר לה שושבין, אמר לו, אתה... אמר לו, עכשיו אומר השושבין, טוב, אדוני המלך, נקרא הכתובה. תכתוב, מה שנקרא, כתובה חדשה. מה אמר לו? אמר לו המלך, אתה קראת אותה, אתה תקנה נייר, ואני אכתוב בכתב ידי. אבל מי ישלם? אתה. כי אתה קראת. מה הקשר? מה שבא לספר לנו פה משלים, סיפורים, שימו לב איזה גאונות. מה שרש"י פה מביא, על פי המדרשים. אומר הנמשל, אומר מה הנמשל? המלך זה הקדוש ברוך הוא. ומי זה השפחות? ערב רב. אז זה נראה שהם מביא לנו כבר שזה, מי גרם להם? הערב רב. וגם ערב רב עלה איתם. מי זה השושבין? משה רבנו, מה שנקרא בתווך, הוא המתווך. ארוסתו של הקדוש ברוך הוא זה עם ישראל. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? משה רבנו בא ומה עושה?
שובר את הלוחות. למה הוא שובר את הלוחות? כביכול, קורא את הכתובה, בנו של עולם, לא היה כלום, היא לא, עדיין לא לקחת אותם כמו קלה. היא עדיין לא אשת איש, שעשתה מעשים לא טובים, שזינתה, נכון? אומר לו, אבל אתה קראת את הכתובה, אתה תכתוב מחדש. פסול לך. אבל, זה מה שנקרא, רק תחילת השיעור. מה המשמעות שמשה רבנו יפסול לוחות אבנים כראשונים? בא רבנו הבן איש חי ואומר בספר בן יהוידע, סנהדרין צדיתת, אומר בשם רבי חיים ויטל, אני אגיד את זה בתמצות. אומר, מה היה ההבדל בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים? אומר, היה הבדל גדול מאוד. בלוחות הראשונים, הקדוש ברוך הוא זה כביכול שעשה את גוף הלוחות. הוא לא אמר פסול לך. גוף הלוחות, וזה הלוחות, לוחות אבן, כתובים באצבע אלוהים. והמכתב, מכתב אלוהים הוא חרוט על הלוחות. נכון? זאת אומרת, מה כתוב? שהלוחות הראשונים, מי עשה אותם? הקדוש ברוך הוא. מי כתב? הקדוש ברוך הוא. מה הרעיון בזה? הלוחות הראשונים זה היה לעם ישראל שהם היו בדרגה של מתן תורה, שהם הגיעו לדרגה של אדם הראשון לפני החטא. אדם הראשון לפני החטא, מה עושה? הקדוש ברוך הוא שם אותו בגן עדן. למה שם אותו בגן עדן? כולם שואלים. לעובדה ולשומרה. מה זה לעובדה ולשומרה? תקיים מצוות עשה לעובדה, ותקיים מצוות לא תעשה זה לשומרה. לשמור, זהו. מה קרה? אכל מעץ הדעת, מה קרה? גורש מעץ הדעת, הוא ירד במדרגה שלו. חז"ל אומרים שבחטא עץ הדעת נכנסה בו זוהמה, והזוהמה הזאת פשוט הורידה אותו מהמדרגה הרוחנית. מתי חזרה המדרגה הרוחנית? במעמד הר סיני, אומרים חז"ל, פסקה זוהמתן. שומע משה? עם ישראל מגיעים למעמד הר סיני, יעקב, הם מגיעים למעמד הר סיני, מה קורה באותם רגע? פסקה זוהמה. תחשוב, בן אדם היה מרגיש שיש עליו איזה משהו ככה, איזה אנרגיות שליליות, הוא מגיע, נכנס לאיזה בית כנסת קדוש, נכנס לבית כנסת של רבנו הארי, אחרי שהוא טובל במקווה הארי, משה? יוצא ממקווה הארי, נכנס אחרי זה לבית כנסת, בוא נראה, הוא מרגיש כל האנרגיות השליליות ירדו ממני. מה קרה? פסקה זוהמה. עם ישראל מגיע למעמד הר סיני, פסקה זוהמה. הם מרגישים כמו אדם הראשון לפני החטא. אבל זה לא החזיק מעמד הרבה זמן. חטא העגל החזיר אותנו עוד פעם למצב של אדם הראשון אחרי החטא. עוד פעם ירדו מהמדרגה הרוחנית שלהם, אומר הבן איש חי. אז מה קרה? המציאות היא שכבר אי אפשר שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם לוחות אבן, כמו שהיה, אלא בהכרח שמשה רבנו יפסול לוחות אבנים, והקדוש ברוך הוא יכתוב את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים. הבנו את הרעיון? מה שאומר הבן איש חי? זאת אומרת, ירדנו במדרגה. כיוון שירדנו במדרגה הרוחנית, לא היה ברירה, ואמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, פסול לך. מה הרעיון בזה? הלימוד הוא כבר לא יהיה לימוד רוחני באותה רמה כמו שרציתי שיהיה לימוד התורה במעמד הר סיני. קשה לשמוע את הדברים האלה, כי באמת אנחנו מבינים איזה דרגה עם ישראל יכלו להגיע. אומר הרב, זה מה שכתוב, שהלוחות הראשונים יקראו לוחות אבן. מה זה לוחות אבן? אומר, לוחות אבן, המקור שלהם על פי תורת הסוד, זה כנגד שלוש מידות עליונות של הקדוש ברוך הוא, חסד, גבורה, תפארת. שתבות חגת. חסד, גבורה, תפארת. אומר, אבל בגלל שהם חטאו בחטא עץ העגל, ירדו מהמדרגה, אז מה כתוב? פסול לך, שני לוחות אבנים. זה כנגד הדרגות הפחותות יותר. נצח ועוד. זה ידוע לתורת החן, זה רבנו הבן איש חי, שהיה מכניס את העניין הזה של תורת הקבלה. אני רוצה להביא עוד תוספת באור, לפני שנסגור את הפינות. הרב הולבה, בספר עלי שור, הוא מדבר כמה צריך שלאדם יהיה יראת שמיים. יש לו שם הרחבה, כמה צריך שיהיה יראת שמיים. הוא אומר, אדם יכול ללמוד כל כך הרבה, תורה, הלכות, אגדות, משניות והכל, ואם אין יראת שמיים, אין כלי קיבול שיחזיק את הדבר הזה. אומר הרב שהוא מעריך, שהכלי קיבול להחזיק את כל התורה שאדם לומד, מה זה יראת שמיים? לכן תראו, היו אנשים גדולים שלמדו וידעו והכל וזה, ופתאום אתה שומע עליהם כל מיני דברים, ופתאום אתה שומע עליהם, בלשון המעטה אני אומר, כן, ירדו ממדרגתם הרוחנית, כן, ירדו. למה? מה, איפה כל התורה שהוא למד? איפה כל הספרים שהוא למד? ברור שלא היה יראת שמיים. רק אין יראת שמיים במקום הזה. ברגע שאין יראת שמיים, אין כלי קיבול לכל התורה הזאת, זה לא יחזיק מעמד. היה ראש כולל במודיעין, שהיה בקי ברמה מטורפת, היה כישרון אדיר, בקי ברמה מטורפת בכל התורה כולה. ברמה אדירה. יום אחד הראש כולל הזה חזר בשאלה,
לא רק חזר בשאלה, החזיר את כל המשפחה שלו בשאלה רחמנא ליצלן, התחיל גם להשפיע על אברכים שלו מהכולל שהיו אצלו, ופקר לגמרי, והתחיל לכתוב קונטרסים, קונטרסים, ולהפיץ אותם בישיבות, והמטרה של הקונטרסים האלה היה לערער את התורה הקדושה בעיני זה, בעיני הבחורי ישיבות. למה? עכשיו הוא ידע, קראו לו ידן, אפילו לא רוצה להזכיר את השם שלו, השם יחזיר אותו בתשובה שלמה, השם ירחם עליו. התחיל מה? לנגח ולקחת כל מיני שאלות שיש. עכשיו בחורי ישיבות מסכנים, מי מה? התחילו רק ללמוד את התורה הקדושה. ופתאום שאלה כזאת, ושאלה כזאת, ולמה זה? ובהכרח שחס ושלום אפרה לפומיו, בהכרח שהתורה היא לא אמת. חס ושלום, ככה אמר. מה זה, כפירה? כפירה, בטח. וואי, והרבנים היו צריכים לצאת נגדו ולהילחם נגדו, וכתבו קונטרסים כנגד השאלות שלו, כי זה התחיל לערער את כל המערכת. וערכים והידברות, אחד בהידברות ישב כתב תשובות לכל השאלות שהוא הקשה. מאיפה הוא הביא את השאלות האלה? צערנו הביא מהתורה. אנחנו יודעים שמי שלומד את התורה לעומקה, בסופו של דבר ימצא תשובות לכל השאלות, בעזרת השם, כן? אבל גם מה שנקרא מקושיות לא מתים, מקושיות לא חוזרים בשאלה. בגלל שיש לך קושיות על התורה, אז פתאום הפכת את הכל, שהכל חס ושלום לא תורת אמת? מה עם כל ההוכחות שיש תורה מן השמיים? אני לא אחזור עכשיו על כל ההוכחות האלה. מה עם כל הדברים האלה? מה מתברר? מתברר שאיך כתוב על אלישע בן אבויה, איך כתוב על זה, ספרי מינים היו נושרים מתחת לחיקו. זמר יווני היה יוצא מפיו, מה הכוונה? אז אנחנו באים להגיד שגם שהוא היה אלישע בן אבויה, גם אז כבר היה מה שנקרא, לא היה יראת שמיים. אין יראת שמיים? לא יהיה כלי קיבול לכל התורה הזאת. זה לא יחזיק מעמד. נחזור לענייננו. אומר הרב הולבה, הלוחות היו בעצם מראה. מה היה התפקיד של הלוחות? מראה? מה היה התפקיד של המראה? המראה היא מראה את המצב. אתה מסתכל על המראה, וואי איזה יפה אני. וואי איזה לא יפה אני. וואי איך אני נראה, איך אני לא נראה. איפה אישי? שומע אישי? כן. אומר, היה איזה אישה אחת. היה איזה אישה אחת. שהייתה מסתכלת, אוהבת להסתכל במראה. מראה שעל הקיר, אגיד אם היא הכי יפה בעיר, מסתכלת, ומה? ורואה ככה שהיא ישמינה, אומרת לבעלה, ראית איך השמנתי? ראית כמה אני שמנה? תגיד איזה מילה טובה, מה זה? תגיד לי, יש לך איזה מילה טובה. אמר לה, וואלה, אשתי, את רואה שש. רואה מצוין. אין. הלוחות, זה היה מה שנקרא מראה למצב של עם ישראל. מה המצב שלהם? הלוחות הראשונים זה היה מראה שהמצב הרוחני של עם ישראל מצב גבוה. רוחני גבוה. אבל כשעם ישראל חטאו בחטא העגל, אז מה פסו לך? למה פסו לך? להראות שעם ישראל ירדו מהמדרגה הרוחנית. להראות שהמצב השתנה. וכיוון שהמצב השתנה, אומר הרב, אחרי שקלקלו בעגל, המצב הרוחני ישב, עכשיו אתם צריכים לעשות משהו. זה כבר לא יבוא מלמעלה. לפני זה מה שנקרא זה בא מלמעלה. כל ההערה. עכשיו ירדתם במדרגה הרוחנית, עכשיו אתם תתאמצו, עכשיו אתם תעבדו. זה הרעיון של פסו לך. פסו לך זה משמעות שאתם תעשו את הדבר הזה. אתם תתחילו, אתם תתאמצו, ואז שאתם תתאמצו, אז אומר הקדוש ברוך הוא, אין בעיה. אם יהודים מתאמצים מלמטה, אז אני אבוא וישפוך את ההערה הרוחנית מלמעלה. אבל בלי זה, אני לא אבוא וסתם אזרוק עכשיו על, זה, על אנשים ככה. אם אדם לא יתאמץ וזה לא יבוא לו עכשיו פתאום איזה משהו שיזרקו עליו. כן? אדם צריך מה שנקרא לעשות את המאמץ. התעוררות ה... יפה, ידעתי שאתה תגיד את זה, לכן כך כיוונתי לך. מה? אומר בתורת החסידות זה נקרא התערותא דילתתא. אתה מתעורר מלמטה, ואז הקדוש ברוך הוא מעורר מלמעלה. אני לדודי, ואז דודי לי, זה הסוד של אני לדודי ודודי לי. לפני זה זה היה דודי לי ואני לא. אבל עכשיו זה אני לדודי ודודי לי. אז הרב אומר, הם ירדו במדרגה הרוחנית. מה הרב, דבר, דוגמה למה הדבר דומה? נותן תוספת נופך לדברים. תיקח אנטנה. אנטנה, מה התפקיד שלה? יש אנטנה. היא משדרת, משדרים עם האנטנה הזאת, נכון? אם האנטנה נקייה ושלמה, יש שדר. השדר עובר כמו שצריך, נכון? נקלט. אם האנטנה הזאת מלאה חלודה, אם היא קצת שבורה, מה קורה? אין, נכון? חסר בשדר, אתה שומע רעשים. אומר הרב, בדיוק ככה. בדיוק ככה. עם ישראל אחרי חטא העגל זה כמו אותה אנטנה שניתה מלאה חלודה כבר. ירדו מהמדרגה הרוחנית. לכן אומר הרב משה לוי, תראו את דבר יפה. לקראת סיום. אומר הרב משה לוי, עליו השלום. אומר, תראה, לפני זה, במעמד הר סיני כתוב, כתוב,
הוא מראה השם כאש אוכלת בראש ההר לעיני בני ישראל. אז מה? מה כתוב פה? עם ישראל ראו מראה שכינה או לא ראו מראה שכינה? הוא מראה כבוד השם לעיני בני ישראל. אחרי חטא העגל, מה קורה? משה רבנו יורד, מה כתוב? מה חז"ל אומרים? והיא ברדת משה מהר סיני, היו שני לוחות העדות ביד, משה ברדתו מהר, ומשה לא ידע, כי קרן אור פניו, ודברו איתו, משה יורד, והוא לא מבין, כולו זוהר, כולו זוהר ומזהיר, והוא לא ידע, וירא אהרון לכל בני ישראל את משה, והנה קרן אור פניו, ויראו מגשת אליו. אז מי יכול לגשת למשה רבנו? תראה את המהלך הזה, הוא זוהר, אנחנו לא יכולים להסתכל, לא מצליחים. איך משה רבנו בסנה? לא יכול להסתכל, ויסתר משה פניו והביט אל האלוקים. לא יכולים להסתכל על משה רבנו. אפילו אהרון, אהרון קדוש השם שהיה כהן גדול, לא יכול להסתכל על משה רבנו. למה? והרב אחרי חטא העגל, תראו איך ירדו במדרגה. אפילו להסתכל על משה רבנו לא יכלו להסתכל. ומשה רבנו צריך לשים מסווה, את המסווה, כדי שיוכלו לבוא ולדבר איתו. ובבוא משה לפני אוהל מועד, היה מסיר את המסווה, ואז הזוהר הרוחני הזה שוב היה זוהר. וזוהר על פניו. דבר אדיר. אמר לך מה זה עניין שאדם יורד ממדרגה רוחנית. להראות לך, כאשר יורדים ברוחניות, יש מחסום, אומר הרב. יש מחסום, ואז קשה לקלוט דברי קדושה והשגות רוחניות. נו, מה לבדנו מזה? לא באנו לייאש. באנו להגיד שאם אדם רוצה להחזיר את היכולת לקלוט דברי קדושה, להחזיר מה שנקרא את הרוחניות. איך מחזירים את הרוחניות? משיב הרוח, איך? על ידי הוא מוריד הגשם, תוריד קצת מהגשמיות. לא חייב עכשיו, אדם רואה שיש לו איזה, פתאום עכשיו דווקא לטרוף עכשיו איזה מנה שווארמה, או איזה זה דווקא פה, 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 בכל מצב. לא, לא חייב. תן לעצמך קצת להוריד קצת מהגשמיות, ללכת קצת יותר רוחני, לשמוע קצת יותר שיעורי תורה. עכשיו ברכב, אתה זה, שמה שיעורי תורה. תראו כמה ראייה רוחנית היא משפיעה על האדם. מסופר על חכם מנצור בן שמעון. שמעתם על חכם מנצור בן שמעון? טל, חכם מנצור בן שמעון, שמעת עליו? מקובל הגדול, הרב מנצור, עליו השלום, הרב מנצור היה מקובל גדול, והוא היה מוסר שיעור בישיבת פורת יוסף העתיקה. דרך אגב, מי שילך הר המנוחות, הוא קבור ליד הרב משאש, באותה חלקה, מי שיראה את המצבה שלו, אתם יודעים מה הוא ביקש שיכתבו על המצבה? מילים פשוטות. פה נטמן עבד השם נאמן או עבדך, מנצור בן שמעון. זהו. זה מה שהוא רצה שיכתבו על המצבה. וזה מדובר פה במקובל אלוקי. אז כשהם הולכים להר המנוחות, מי שרוצה לו ללכת, זה תעשו קצת סיבוב בקברות צדיקים. יש לך הרב כדורי שם, יש לך הרב חידה, הרב שרבי, הרב משש. רק תכנסו לחלקה של הרב משש, תראו כמה רבנים יש שם. החלקה של הרב משש זה כזה, הכי קל להגיע לשם. יש את החידה. לא, הר המנוחות. יש את החלקה באמצע. חלקה באמצע, כולם חונים שם את הרכבים. מי שם? החידה, ידוע הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, עליהם השלום, זכותם תגן עלינו. אתה הולך, אתה רואה איזה כיפה כזאת, הרב משש. איפה הרב משש? הרב מנצור בן שמעון, הרב חלפון משה הכהן, הרב זה, אתה יכול לעשות קברות צדיקים. סבב, לא צריך לנסוע לצפון לקברות צדיקים. לא צריך לנסוע לעמוקה, יש כאלה יורדים לעמוקה. אתה רוצה לבקש זיווגים, אתה רוצה לבקש על הילדים, יש לך גם קברות צדיקים. הרב יגן. שאני לא אחסיר כל כך הרבה צדיקים שאתה יכול, הרב בקשי דורון וכל הזה, אני אומר לך פעם אחת אפשר לעשות ציור שלם בקברות הצדיקים שם, ממש כהנים לא יכולים להיכנס, כהנים מרחוק הסתכלו, גם הסתכלות מועילה, נכון? עכשיו אנחנו רואים הסתכלות רוחנית מועילה, תסתכל על הציון משם, במובן במרחק ותבקש, תתפלל, בשבילך זה עולה איזה זה עולה כמו זה, כהנים, משרתי השם, משרתי עליון. סיים בסיפור הזה. חכם מנצור בן שמעון, המקובל האלוקי, היה מוסר שיעור. ואז הוא רואה שהתלמיד שלו, התלמיד שלו האהוב, יש לו תלמיד אהוב, אומר, לא קולט, לא קולט השיעור, לא מרוכז. לא מרוכז בשיעור, מה קורה פה? סיים השיעור. חכם מנצור ניגש לתלמיד שלו, אומר לו, שמתי לב שאתה לא מרוכז כל כך בשיעור. כן הרב, לא יודע, לא מרוכז. אומר לו, אתה יודע מה הסיבה? הוא אומר, אתה היית היום בתחנה, תחנת אוטובוס, וחיכית לאוטובוס, בדיוק מול התחנה, איפה שהיית מולך, היה כנסייה ומעלה היה צלב, שתי וערב. ואתה הסתכלת על הצלב הזה וזה השפיע. הראייה הזאת טימאה את המחשבה שלך ואת הזה, וזה השפיע על כוח הריכוז שלך. התלמיד היה בהלם.
אומר לו, ממחר תיזהר מאוד, לא לראות ראיות אסורות, לא לראות דברים לא טובים, כי זה ישפיע על הלימוד שלך. הראיות הדברים האלה משפיעות על הלימוד שלך, זה מטמא אותך, וזה תשמור על הקדושה שלך. ככה אמרנו. הנה פלא, רוח הקודש, חמנצור. מה למדנו מכאן? זה ראייה של צלב. לצערנו הרב, כל ראייה לא טובה, היא ראייה שמשפיעה על האדם. ואחרי זה קשה לו לקלוט דברי קדושה, קשה לו לקלוט דברי תורה, קשה לו לקלוט דברים. כמה אדם צריך לעשות מה שנקרא מחסומים, כדי שלא להגיע לראיות האלה. ועד רבה, במקום לראות ראיות לא טובות, והיו עיניך רואות את מוריך, לראות אמרנו קברות צדיקים, לראות בספרים, אותיות מחכימות, ללמוד את התורה הקדושה ולהתבונן במילים של התורה הקדושה. יש איזו סגולה. כן, תקנה עלייה לתורה, ובעלייה לתורה תתבונן באותיות של הספר תורה. עושים, מנקה את הכל. עושים וזאת התורה, קודם רבנו הארי, שעושים הגבהה, וזאת התורה, תחפש את האות שמתחילה, מתחיל השם שלך. תחפש, ומתאר את הנשמה שלך. הראיות הרוחניות האלה ככה יגרמו לנו שאנחנו נוכל לספוג את דברי הקדושה אל ליבנו. שקוראים בתורה, תסתכל, תחפש שם את זה, בפרט שם הוויה ברוך הוא. שיביתי השם לנגדי תמיד, שיש שם הוויה ברוך הוא. פעם סיימתי לכם, פעם סיפרתי לכם שהיה איזה אחד שלא שם תורה ומצוות, והרב אמר, תעלו אותו לעלייה שיש שם שם הוויה, ואחרי שהוא קרא את העלייה הזאת, השתנה מצבו לטובה, העניין הזה, המצב הרוחני שלו. ממש, פלא פלאות. יהי רצון שנזכה בעזרת השם, לקלוט את דברי התורה, להיות רוחניים בעזרת השם ברוחניות, אמן ואמן.